שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בתוסף המסוים הזה בשמו Ask Bloom, שאלו את בלום. התוסף מסייע לנו לחולל שאלה, הנחיה לסטודנטים, ברוח הטקסונומיה של בלום המעודכנת. אני מקליק על הסמל, נפתח חלון חדש. שימו לב, בחלק העליון של החלון מופיעה הנחיה. כרגע היא נמצאת במצב מאוד בסיסי וחסר. בעזרת התוסף אנחנו נעבור דרך השלבים השונים ונבנה הנחיה שלמה ומלאה. ראשית, עליכם להזין את הנושא בו אנו עוסקים. למשל, אני מקליק על הרכיב הזה ומזין את השם של הנושא. למשל, חקלאות, בוא נראה, חקלאות ברת קיימה. אחרי שהזנתי את הנושא הכללי, אני מקליק מחוץ למשבצת. שימו לב, כעת ההתחלה של ההנחיה היא כזו: תלמידים יקרים, פסיק, אנה והנושא, חקלאות ברת קיימה. כמובן שזה לא ברור ומובן. בשלב הראשון אנחנו צריכים לבחור אחד מכישורי החשיבה לפי הרמות השונות, מהרמה של הזכירה עד הרמה של היצירה. אפשר להקליק על כל מושג. שימו לב, כאשר אנחנו מקליקים על המושג, הוא מופיע במקום המתאים במשפט. אפשר לעבור לרמה של הבנה, או לרמה של יישום, וכמובן לשנות את המושג. אני מתחיל בהגדירו, אנא הגדירו חקלאות ברת קיימא, ועובר לשלב הבא, שלב התוכן. קליק. אני בוחר איזשהו עומק או מורכבות להנחיה, למשל המאפיינים המשותפים. תלמידים יקרים, אנא הגדירו את המאפיינים המשותפים בנושא חקלאות ברת קיימא. כמובן שאפשר להחליף. אני עובר לשלב השלישי, משאבים, באילו משאבים התלמידים השתמשו. אני מכוון אותם לאנציקלופדיה מקוונת, למעשה לוויקיפדיה, קליק על הוויקיפדיה. השתמשו בוויקיפדיה, מתווסף להנחיה. כעת אני עובר לשלב הרביעי, תוצר. אני מעוניין שהתלמידים, בואו נראה, יכינו וידאו קליפ מתוך כל האפשרויות. זה מה שבחרתי. כמובן אפשר לשנות ולעדכן, שיעור, דוח, הצגה. אני עובר לשלב האחרון, עבודה בקבוצות. אנא עבדו בקבוצות של שלושה תלמידים, שלושה סטודנטים. כעת שההנחיה נראית לי תקינה וסופית, אני מקליק על הכפתור הזה. בכל שלב, חשוב לציין, אפשר לעבור לכל שלב אחר ולשנות, למשל, את המילה. המילים תמיד השתנו בהקשר המתאים שלהם לתחביר המשפט. בכל מקרה, אני די שבע רצון מההנחיה שהתקבלה. סיימתי את ההנחיה ואני מוכן. קליק. כעת ההנחיה מועתקת לתוך האורך. כמובן שאפשר להמשיך ולעדכן אותה, לסמן, לשנות את העיצוב, לשנות את התחביר. הרכיב הזה למעשה מסייע לנו לבנות הנחיה ברוח הטקסונומיה של בלום. בברכה ובהצלחה.